אני רוצה לתת הקדמה קצרה לפני מה שאני אסביר פה משהו. אנשים רוצים לדעת תמיד את העתידות. זה רק הקדוש ברוך הוא אומר, הנביא, אחד המבחנים של הנביא, שהוא אומר על עתידות, אם העתידות לא מתקיימות, אז יודעים שלא הנביא. לנביא יש, וחזרנו אומרים, מאז שחרב בית המקדש, ניתנה נבואה, מהנביאים וניתנה לשוטים. נבואה אי אפשר לנבות, אנחנו לא במדרגה של נבואה בכלל. זה א', ב', אני רוצה לומר עוד יסוד. יסוד שני, יש לנו שיטה של הגרם, אני אומר, באחרית הימים על פי הזוהר, כל הדברים התבהרו על ידי גימטריות. יש לנו עוד גילוי נפלא בימינו, זה הקודים, שדילוגים קצרים בתורה, פותחים בספר התורה, פותחים שם את ה... מחפשים במחשב את הדילוגים הקצרים של כל דבר, איפה שזה נמצא רואים דברים מדהימים. כמו שראינו שבוע שעבר, קראנו בשבת, פרשת משפטים, שם כתוב מפורש על אילן רמון, בתורה כתוב ברמז, כתוב א' רמון, שכתוב שם בסוף הפרשה, כתוב בסוף הפרשה, ומראה כבוד השם, כאש אוכלת, אם אנחנו הולכים א', שם מראה, אז יוצא א' רמון. הזוהר הקדוש אפילו מסביר את הנאום, באותו פרשה, מסביר את הנאום של הבוש, ספשייל בוש, שהסביר את הפסוק בישעיהו שכתוב, שאו מרום עיניכם וראו מי מגבר האלה, מסביב מצווה לצדם, רב אני ממשך לאיש לא נדע, שהקדוש ברוך הוא זוכר את ה... יבקיר את הקורבים, גם יזכור את האסטרונאוטים שנספו בחלל, כי אז לא חשבו שיחזו לארץ. אז הוא מדבר שם בהרחבה על הפסוק הזה, מזכיר אילן תקיף יש הקדוש ברוך הוא, מדהים. אומר הוא מספר שמור, גימרת את אילן רמון, זה נפלא מאוד. אני נקראת לו אריר בזה, כבר דיברנו על זה מספר פעמים. יש הכל כתוב בזוג באותו פרשה. אני רוצה רק להסביר דבר אחד, מה שאני צריך לדעת. כל מה שאומרים היום, אני אגיד לכם, זה בערבון מוגבל, מדוע? לכן זה בגימטריה, ולכן זה בקודם מסתרים, מדוע? כי הכל תלוי במעשה האדם בסופו של דבר. אני רוצה להסביר את הבחירות שיהיו בעזרת השם בקרוב. מה נראה שם? הגמרא אומרת שאדם שיש לו, שרה משחקת לו, שאל יתגרו בו. אנחנו רואים שנתניה יש שרה משחקת לו מאוד. כל אלה שמנסים להפיל אותו, לא מצליחים. כתוב מפורש שאפילו צדיקים לא מצליחים להפיל אחד, אפילו רשע. אם השעה משחקת לו, לא מצליחים להפיל אותו. אני רוצה להסביר פה משהו שמעניין אותי מאוד. אולי הצופים יוכלו לעזור לי לפנח את מה שאני שמתי לב. אני בדקתי את חודש אדר, מה גימטריה של חודש אדר? חודש אדר יוצא 523, כמניין. מגפות, ליבב, עולם חסר, זה מגפות. הנה, בשנה שעברה בדיוק בחודש אדר, החלו המגפות, מגפת הקורונה. אפשר לקרוא לזה מגפות, כי יש מוטציה דרום אפריקאי, יש מוטציה בריטית, מגפת הקורונה, מגפת. והנה, בדקתי עוד יותר, יוצא בדיוק בית נתניהו, זאת אומרת, כאילו הוא לקח את זה כפרויקט של הקמפיין שלו, שהוא מתמודד עם ה... מגפת הקורונה בהצלחה, שם יעזור לו שיצליח באמת, לא בגלל שצריכים אותה לבחירות לבד, אלא שהעם ישראל צריך את הפתרון, שהשם ישלח לנו כבר את הרפואה שלמה מהמגפות, אבל זה לא יודע. אותו גימטריה, בית נתניהו יוצא, אותו גימטריה, חודש אדר, עצר, וגם אולי גם יש עוד איזשהו סימן שאולי יצליח, והוא כתוב מהשפוט ירים אביון, אומר החתם סופר, שנת השפוט, תשפ"א זה שנת השפוט, בשנה זו יהיה הצלחה מסוימת לעם ישראל. השפוט, ירים אביון. השפוט בגימטריה, זאת אומרת, אביון, סליחה, אביון בגימטריה 69, ליכוד בגימטריה 70, אולי זה מרמז, אני לא יודע. הדבר אחד אני כן רוצה להראות לכם, בגימטריה מדהימה. וזה כתוב כמה פעמים, שמתי לב, כל פעם שקוראים את הפרשה, בעלותך את הנרות, בעלותך את הנרות, כשנתניהו נבחר לראשונה, הוא נבחר בפרשת בעלותך את הנרות. זה היה פרשת בעלותך, ומצפן אליי תלמיד ואומר, שים לב, בעלותך את הנרות יוצא בנימין נתניה, ראש ממשלה. וכל פעם שקוראים פרשת בעלותך את הנרות, הוא צולח את המשברים שלו. למשל, היה בערב חנוכה שהמשטרה עוד המליצה להעמיד אותו לדין, היה קוראים ערב פרשת בעלותך בסוף חנוכה. צלח את העניין הזה. עכשיו גם כן, הבחירות האלה יהיו ביוד ניסן,
יודגים הניסן, עוד פעם קוראים את בלתחת הנרות, אמנם לא בסיבור, אבל בסידורים כתוב שם את סדר הנשיאים. הנשיא האחרון זה, ביום השתם ידבט, זה נשיא האחרון ביודגים, בגלל שבט לבי שלא לא זכה להיות שותף, כמו שאהרון נצטער על כך, שוב פעם קוראים את בלתחת הנרות. יודגים על ניסן, אז עוד פעם בלתחת הנרות. כל פעם שקוראים בלתחת הנרות, גם היה אז בחנוכה פעם אחת שהשריפה בקרמל, אז גם כן הצלח הזה הביא את המטוסים, מטוסי הכיבוי. כל פעם שיש בלתחי את הנרות, אז הוא צולח את המשברים שלו. אינני יודע להסביר את זה, רק זה עובדה. זה שמתי לב, כמו שאמר לי אותו תלמיד מאז, שמתי לב שכל פעם שיש בלתחי את הנרות ויש איזה משבר לנתניה, הוא צולח את זה. אולי בגלל שהראש ממשלה היחידי, הראשוני, שאצלו יש מהפך. המהפך המסמל את השינוי האתמיתי של עם ישראל זה אצלו. למה? עד אב, כל ראש ממשלה, בנים של יותר גוי ממנו, מבחינה רוחני דתית. אפילו בגין לא זכה. אין לו את ההמשך שהיה לו הבנים שלו והנכדים שלו, כמו שהוא היה מניח תפילין והיה שומר שבת. היה במידת מה שומר מצוות. רק הוא, נתניהו, אמנם מזכיר שם שמיים, אבל אני מתכוון, יש לו בת חרדית שחזרה בתשובה, יש לו בן שסגן נתחלת לתנך, אולי זה שהוא מסמל את השינוי שהקדוש ברוך הוא מייחל מאיתנו, אולי בעצמו לא יודע את זה. יש לו אמנם זכות אבות, הוא צאצא של הגאון מבינה, הוא כן יודע, אז אולי בגלל זה שאולי זכות הגאון מבינה, מה שיש משחקת לו. לכן אני אומר, זה הכל תסריט שיכול לקרות. אני לא יודע אם זה יקרה, לא אי אפשר לתאר, אנחנו לא נביאים, אבל כדאי שנזכור את הדברים האלה. אם זה יקרה, אז נראה שהכל היה כתוב, וקראנו את נכון. אם חלילה זה לא יקרה, סימן שהזכויות שלנו לא מספיקות שהדברים יהיו כמו שצריך. לכן נתתי את ההקדמה שנזכור. כל הדברים האלה, לכן הם נאמרים ברמזים ולא בגלוי, כי בגלוי אסור שנבואה לא תתקיים. אבל אם זה רק ברמז, אז הדברים האלה תלויים ועומדים במעשים של כל אדם ואדם. זה תלוי באמת בזכויות שיהיה לו עד הבחירות. אבל אם הדברים יתקיימו כמו שמצאנו כאן בעבר, אז יהיה יפה מאוד להבין את זה שהכל כתוב מקודם.